I want you to see a clip. It's in Hebrew, but it has English subtitles that was put out by former Prime Minister, Defense Minister, IDF Chief of Staff, and multi-bazillionaire Ehud Barak. I saw it was posted on Twitter, I think, a day or two ago by this organization, this anarchist Israeli organization that's trying to overthrow the government of Israel called Unacceptable. They've been organizing all of these anti-government riots. They were doing it in the year leading up to October 7th, and they're trying to renew their operations now. So just look at what he says to them. ממשלה בלתי לגיטימית בעליל, שדגל שחור מתנוסס מעל מהלכיה בפועל וכוונותיה לעתיד. ביום בו יפוטר מי משומרי הסף, היועמ"שית או ראש השב"כ, או יופרו שוב בבוטות צווי עשה של הבג"ץ, יוותר המרי האזרחי, או בשפה מדויקת אי ציות אזרחי בלתי אלים, הברירה היחידה של פטריוטים בחברה חפצת חיים. מי שאמורים להוביל את המרי האזרחי הם ראשי האופוזיציה. הם נדרשים להתייצב יחד ולומר, אנחנו לא מקימים גוש, אנחנו חלוקים בהרבה דברים, אבל מאוחדים בדבר אחד, שראש הממשלה איננו כשיר, ופעולות ממשלתו אינן לגיטימיות, פוגעות בביטחון ובדמוקרטיה, ומובילות את ישראל לתהום. הם חייבים לקרוא להשבתת המדינה 24/7 חוץ משירותי החירום. הם חייבים בדוגמה אישית להודיע שחברי הכנסת שלהם, והם בראשם, מפסיקים את השתתפותם בדיוני המליאה, ויכנסו מחדש רק לדיון על פיזור הכנסת. והם אמורים לקרוא לאזרחי המדינה להצטרף אליהם לשביתת שבט מסביב לכנסת עד לפיזורה. מעשים אלה יעניקו להם את התוקף המוסרי לקרוא לכל גורמי הכוח במדינה להצטרף להשבתה הכללית. Right, so Ehud Barak is calling for civil war.